וידבר אדוני אל משה אחרי מות שני בני אהרון בקרבתם לפני אדוני וימותו ויאמר אדוני אל משה דבר אל אהרון אחיך

לחטאת ואיל לעולה. בשבת? מפר בן בקר, לחטאת ואיל לעולה. כתונת בת קודש ילבש. ומכנסי בד יהיו על בשרו, ובאבנת בד יחגור, ובמצנפת בד יצנוף, בגדי קודש הם, ורחץ במים את בשרו ולבי שם. ומאט הדת בני ישראל ייקח שני שנשא זים לחטאת ואיל אחד לעולה. והקריב אהרון את פרח חטאת אשר לו, לא, וכיפר בעדו ובעד ביתו. ולקח את שני השעירים, והעמיד אותם לפני הדוינוי, פתח אוהל מועד, ונתן אהרון על שני השעירים גורלות. גוירו לחוד לדוינוי, וגוירו לחוד לעזאזי, והקריב אהרוי נששו עיר. אשר עולו לא לוב הגוירול לאדוני ועשוו חטוס והסועיר אשר עולו, עולו לא, הגוירול לא יום עד חי לפני אדוני לכפר הלוב לשלח אויסוי לאזוזל המדבורו. והקריב ארון, אספר החטוס אשר לוי וכיפר בדוי ובעד בייסוי, ושוחט אספר החטוס אשר לוי היא. ולא כך מלא ימחתור, גחלי אש מייל המזבח מלפני יד עינוי, ומלוא חוף נוב קטורס סמים דקו, והביא מבייס לפורכס, ונוסען עשה כתוירס, על הואש לפני יד עינוי, וכיסור עננה קטורס. אסחק הקפוירס, אשר על הוידוס ולא יומוס. ולוקח מדם הפור, והיזוב אצבוי, על פני הקפוירס קדמור, ולפני הקפוירס, יעזה שבע פאומים, מן הדום בעצבוי. ושוחט אס סעיר אחתוס אשר לאום, והביא אס דומוי אל מבאס לפורוי חס, ועושו אס דומוי כאשר עושו לדם הפור, והיא אוי סוי,

וכל אודום לא יהיה באוהל מויד. בבואי אוי לכפר בקוידש עד סי סוי, וכיפר בדוי ובעד מי ובעד כל קהל ישרואי. ויוצרו אל המזבח אשר לפני הדגנוי וכיפר עולוב ולוקח מדם הפור ומדם הסועיר ונוסן על קרנויס המזבח סוביב והיזור עולוב מן הדום בעצבוי שבע פאומים, ותיהרוי וקידשוי, מטומאוי בני ישראל. וחילו מכפר את הקודש, ואת אוהל מועד ואת המזבח, והקריב את השעיר החי. ושמח אהרון את שתי ידיו על ראש השעיר החי, והתוודה עליו את כל עוונות בני ישראל ואת כל פשעיהם לכל חטאותם. ונתן אותם על ראש השעיר, ושילח ביד איש איתי המדברה. ונשא השעיר עליו את כל עוונותם אל ארץ גזרה, ושילח את השעיר במדבר. ובאהרון אל אוהל מועד, ופשט את בגדי הבד, אשר לבש בבואו אל הקודש, והניחם שם, ורחץ את בשרו במים במקום קדוש, ולבש את בגדיו, ויצא. ועשה את עולתו ואת עולת העם, וכיפר בעדו, ובעד העם. ואת חלב החטאת יקטיר המזבחה.

ובא את דמם לכפר בקודש, יוציא אל מחוץ למחנה, ושרפו באש את אורותם ואת בשרם ואת פרשם. והשורף אותם יכבס בגדיו, ורחץ את בשרו במים, ואחרי כן יבוא אל המחנה. והייתה לכם לחוקת עולם בחודש השביעי. בעשור לחודש תענו את נפשותיכם, וכל מלאכה לא תעשו האזרח והגר הגר בתוככם. כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם לפני אדריגנוי תתערו שבת שבתון היא לכם ואיניתם את נפשותיכם חוקת עולם. וכיפר הכהן אשר ימשך אותו ואשר ימלא את ידו לכהן תחת אביו ולבש את בגדי הבד בגדי הקודש וכיפר את מקדש הקודש ואת אוהל מועד, ואת המזבח יכפר, ועל הכהנים, ועל כל עם הקהל יכפר. והייתה זאת לכם, לחוקת עולם, לכפר. על בני ישראל מכל חטאותם, אחת בשנה. ויעש כאשר ציווה דוינוי את משה. מפטיר ליום הכיפורים. ובאסור לחודש השביעי הזה, מקרא קודש יהיה לכם, והניתם את נפשותיכם, כל מלאכה לא תעשו, והקרבתם עולה לדינוי ריח ניחוח. פער בן בקר, אחד איל אחד, כבשים בני שנה שבעה, תמימים יהיו לכם. ומי חתם, סולט בלולב השמן, שלושה עשרונים לפער, שני עשרונים לעיל האחד. יסרון יסרון לכבש האחד, לשבעת הכבשים, שאיר איזים אחד חטאת, מלבד, חטאת הכיפורים, ועולת התמיד, ומן חטא, ונזקיהם.